למרות שכבר ראיתי את כל התמונות של המנהרה הזאת בעיתונים, באמת האמת היא שהזדעזעתי ממה שראיתי במנהרה. זה מובן מאליו שלמנהרה כזאת יש רק מטרה אחת, וזאת לבצע התקפות טרור אלימות נגד אזרחים ישראלים וחיילי צה"ל. ובשום פנים באופן לארצות הברית, בעיני ארצות הברית, זה לא מקובל ואין הצדקה לזאת. And how long do you estimate they were working on this tunnel? Much more than a year. More than a year. Yes. It is very professional, very advanced, even comparing to the others that we found. ארצות הברית מגנה את המאמץ הזה של ארגוני הטרור בעזה, ואנחנו תומכים 100% בזכותה של ישראל להגן על עצמה בפני איומים כאלו. Now from here, there's another exit. Yeah. This was probably either for ID or just to have two exits. Yeah. So this exit is still 4.5 meters down the surface. So they had never penetrated that exit all the way to the surface? They, because if they would penetrate, once you have rain, it can collapse. מה שאנחנו מתמקדים בה היא הניסיון של ממשלת ישראל והרשות הפלסטינית לנהל מסע ומתן כדי לפתור את הסכסוך בדרך דיפלומטיה, בדרך של שלום. בו זמנית בתמיכה שלנו בישראל בהגנה עצמית שלה. אז תודה. Thank you very much, sir.